היי, אני מור. אני קורפרט, אבל את יכולה לקרוא לי... פוטושופ. אהבתי את החולצה, קונה ב-H&M. אהבתי את המחמאה, עובד ב-HR. אני פשוט מאוד שמח שאת כאן, אור. מור, אז מה אתה מחפש בקשר? מבחינה חיצונית אני בעיקר נמשך לראש קטן. באמת, כי אני מחפשת מישהו שיתייחס למה שאני אומרת. יהיה לי צריכה סי. סליחה? סי לא מכיר, אבל יהיה לנו בריסטה ומלא יוגורטים. אני לא חושבת שזה יעבוד בינינו. אני רוצה שהקוד שלי יהיה משמעותי. בוודאי שיהיה משמעותי. כל שורה תהיה משמעותית. כל שורה? בוודאי. ברגע שתקבלי אישור מראש הצוות, מנהל הפיתוח, מנהל IT, מנהל AJZ ומנהל חוות התנינים, קרוקו לוקו. מה קשור קרוקו לוקו? וכל השאר נשמע לך הגיוני. מעולה, התקבל. זה לא יעבוד. אבל למה? רגע. אני עשיתי ריוויו לריליישנשיפ שלנו. לפי הרודמפ, תוך חצי שנה אנחנו ממרג'ג'ים כתובות. את האחת שלי, תום. אתה אפילו לא יודע איך קוראים לי. אבל איך אני אמור לזכור את השמות של כולם? אמרת שאני האחת? האחת, מ-5,000, וחצי בכלל בסניף בדלי. אז סליחה שלרגע לא זכרתי את השם שלך, צ'פתי. אין רילוקיישן בעולם שיקח אותי מספיק רחוק ממך. נמסטה.